Bawal ba pumasok ba pwede ni? Nakatalikod eh. Saka daw dun sa loob. Pwede na tayo doon. ברוכים הבאים ומזל טוב לאברהם החתן ולחנה הכלה. אני רוצה, לפני שנמשיך הלאה, לברך את אביגיל בהמון המון מזל טוב. אביגיל, שהיום נמצא לחנה. אביגיל! איפה אור? איפה אור? אור! עוד כפיים לאור, בואו נקבל אותו. גם את ראש שנולדו היום מחדש. ובאמת המון מזל טוב, וכמובן חנה ואברהם שהשלמתם תהליך מאוד מאוד ארוך. דיברנו קודם על הדרך הארוכה שבני ישראל הלכו, על כך כל עם ישראל בכל מקום שהם קוראים בפרשות השבוע, ממ"ט שערי טומאה, ממתבוססת בדמייך עד בדמייך חיים, וקרבנו המקום לעבודתו, להר סיני. והנה אנחנו כאן, הנה אנחנו כאן, אתם מאמינים? תצפתו את עצמכם. אנחנו הגענו פה לחופה, שהיא ההר סיני הפרטי שלכם. וקרבנו להר סיני, קרבנו לכניסה תחת כנפי השכינה היום בבוקר, והנה עכשיו, לבנות בית נאמן בישראל בשעה טובה ומוצלחת. ואנחנו נתחיל ונברג. ברוך סבורים הרנן, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפרי. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על האריות, ועשה לנו את הארוסות והתיר לנו את הנשואות לנו על ידי חופה בקידושין. ברוך אתה אדוני מקדש עמו ישראל על ידי חופה בקידושין. Sure.
שאלות הבאה. אתם רואים? יש לנו פה עדים מכובדים, רום אליהו בן אריונה, ובכבוד רב עולם לראות שאת הבאה, קנית אותה מכספך, והיא ברוך השם של הברכה, ואת נתנה בכל מקרה להתקדש בטבעת הזאת. אז תגיד אחרי, הרי את מקודשת לי בית הבא כדת משה ישראל. מקודשת מסעותנה די תיקונה קליטה מסעותנה אי אנחנו אומרים כל בוקר, בהנחת התפילין אנחנו אומרים, וארסתיך לי לעולם. וארסתיך לי לעולם, קצת מוזר הביטוי הזה, כל כך קצר, סך הכל שלוש מילים, ולכאורה סתירה פנימית. ההשתוקקות שכל כך רוצים, ועדיין מחכים ומחכים. וברגע שמגיעה החתונה, אז מגיעים לשלב הנישואים. אבל אנחנו אומרים, וארסתיך לי לעולם. וזה הסוד הגדול, בעצם האיחול הכל כך גדול שאנחנו מאחלים לכם, שבעזרת השם, הנישואים, הבית נאמן ושלם, שהשכינה תהיה ביניכם, ואהבה ושמחה, אחווה ושלום ורעות, יהיו לעולם, עד 120, בעזרת השם. תזכו לראות לכם את ה... בנים ונכדים ונימים בעזרת השם, ובשביל זה יש לנו את הכתובה שבעצם יוצרת לא רק את הערב של החתונה אלא מסגרת של נישואים ושל חיים מכובדים ויפים ביחד. ואנחנו נקרא עכשיו את הכתובה. אמר לה לגיאות אמרת חנה אני כבת אברהם אבינו עליו השלום, היי לי לאישה כדת משה וישראל, כמובן הכל כתוב בארמית, ואני בעזרת השם אעבוד ואוקיר ואזון ואפרנס ואחלקל ואסובב ואחסה יתיר וכיחות גורים יודעים שהם מפרנסים את נשותיהם באמת. ויש לו את הפירוט של כל ההתחייבויות של הכתובה ותוספת כתובה ועוד ועוד. מעשה ידיה, מזונה וכל צרכי עליו, הדירה בארץ הקודש, הירושה כפי ההסכמה הנהוגה, ו... כתוב פה שאתה לא נושא ולא משדך אישה אחרת ולא רוכל מחפצה.